יודע עכשיו לאן אני הולך מפה. חודש לא עבר, זה כמו חיים שלמים אם אני כאן. כל פעם אותו סיפור, זה מתחיל כבר להצחיק אותי. זה אותו הצחוק, שנה, עשר שנים אתה מקיף אותו, זורה בך טיפות קטנות, טיפות קטנות של אשליות שניתן לצאת ממנו, שניתן לפרוץ אותו, שניתן לצאת אותו. אך החומות שלו מאוד גבוהות, יש פרנסה, האם הרוח תשרוד את זה, ואם זהו סיפור במאגר, האם היא כבר את זה שרדה, ואם היא כבר שרדה את זה, אם היא כבר שרדה את זה, אם היא כבר שרדה את זה, אם היא כבר שרדה את זה.